ברשות הרבנים, כל אחד כבודו, כמעלתו, אני לא מכיר את כולם, אני לא לוקם בשמות, ברשות רבנים היקרים, משפחה היקרה, קהל קדוש, מוריי ורבותיי. מטרה של כל הילולה שעושים בשביל צדיק, שזה מטרה אחת יש לזה. הצדיק לא צריך את ההילולה שלנו. הוא נמצא למעלה בשמיים, כל הזכויות שהוא היה כאן בעולם הזה, התורה שהוא למד, החסד שהוא עשה כאן, כל זה עולם עוד למעלה, הוא לא צריך את זה. ההילולה שעושים זה בשבילנו. שאנחנו הציבור נלמד בדרכיו. נשמע כל מיני סיפורים עליו, כל מיני מעשיות עליו, ונלך בדרכיו של הצדיק. זה למעשה המטרה שכל הילולה והילולה שעושים. נשמוע, פרטים, מה עשה הרב הזה? כמה היה אוהב תורה, כמה היה אוהב תלמידי חכמים, כמה היה מכבד חכמים וכמה עשה למען התורה בעם ישראל. ואיך הוא זכה שהבנים שלו כולם בני תורה, לומדי תורה. לא כל אחד היום בדור שלנו זוכה לדבר הזה. אני מכיר רבנים גדולים, יש להם בנים, לא עליכם, ירדו מן הפסים. אתה רואה בנים כאלה יקרים, שכולם ממשיכים בדרך השם, בדרך התורה, בני תורה, בני חכמים, זה זכותו של הנפטר, זכותו של המנוח, שהוא שישאיר בנים כאלו אחריו. צריך ללמוד מזה מוסר השכל, אשרי בניו אחריו. אדם אשריו ואשרי חלקו, שמשאיר בנים, לומדי תורה, בני תורה, בני חכמים, שממשיכים אחריו. ביותת אב, תרשים עין ג' בני 4-5 חודשים. זה היה ליל הפטירה של הרבנית האימא. התאספנו כל המשפחה, הבנים והנכדים, בבית של מרן, מרן האבא, זכר צדיק לברכה, הרי לי כפרת משכבו. התאספנו כולם, הרגשנו, הוא היה חולה מאוד. הבנו שזה סוף. באנו כולם, זה היה כמו פרידה כזו אומרת. הוא לקח תנ"ך, נתן לנו שיעור בתנ"ך. הראש שלו היה בספר. פתאום נראים את העיניים, ומסתכל, רואה כולם בני תורה, כולם יראי שמיים, כולם תלמידי חכמים, ולבכות. אבל למה אתה בוכה? מי יכול לא לבכות? מה זכיתי? כולם, הנכדים, עשרות, בני עיניים, הנינים, יש לו נינים, בחורי ישיבות, בישיבת חברון, כולם בני תורה, תלמידי חכמים. איזה אושר היה לו, איזה הנאה הייתה לו, כשהוא ראה כל הבנים. הנה בנים סביב שולחנך, כולם לימודי השם. זה העונג שיש לאדם בעולם הזה. כשהוא רואה את הבנים, אשרי בניו אחריו. כשאנחנו רואים את הנוער, אני לא הכרתי אותו, רק שמעתי עליו, לא הכרתי אותו. אבל כשאני רואה את הבנים, איך שבנים שלומדי תורה, איך שהם יראי שמיים, איך שהם עושים למען הקהילה, זה בזכותו של הנפטר, שהוא הדריך אותם בדרך הזו. כל אחד ואחד צריך ללמוד ממנו. שיעשה במסירות נפש, ייתן את כל נפשו בשביל זה, שיהיה לו בנים תלמידי חכמים, שיהיה לו בנים לומדי תורה. כשישבנו שבעה על מרן האבא, ביום שישי לפני שבת, אני מקבל טלפון מניו יורק, הרב של הקהילה בשערי ציון. אומר לי הרב, אני רוצה לדרוש בשבת להעביר מסר לציבור. זה גרם, הפטירה של מרן גדול הדור, זה גרם לזעזוע באמריקה. והרב ישמע, הוא סיפר לי. הגיעה הבשורה, הפטירתו של מרן, אצלהם זה היה 6:20, פה היה 1:20, 6:20 הגיעה הבשורה, 6:30 הגיעה להבשורה. ובאו אנשים לפני לבית כנסת, שמעו את הבשורה, קראו את הבגדים שלהם. אנשים מיליונרים, עשירים, גבירים גדולים, בחורים צעירים, כולם קראו את הבגדים שלהם. חלק מהם לא הכירו את הרב, את מרן, אבל הספרים שלו, אז עוד עבדיה, חתונן, כיף יוסף, הכירו את הספרים, כולם עשו קריאה, לא הלכו לעבודה באותו יום. רבותיי, באמריקה, שלא הולכים לעבודה, הפירוש הוא שמפסידים כמה עשרות אלפי דולרים. לא הלכו לעבודה. נשארו כל מיני כנסיות מלאים. כל מהלך הלוויה, הם ראו את זה במסכים, בשערי ציון, באחיעזר, בבני תורה, עטרת תורה, כל הקהילות שם של הספרדים, כולם עבדו. ישיבת לייקוויו, ישיבה של אשכנזים, יש שם אלפי בחורי ישיבות.
הפסיקו את הלימודים שלהם באותו יום, כולם עמדו לראות את המסך, מהלך הלוויה. זה היה כבוד התורה שהיו כדוגמאותו. אומר לי, הרב של הקהילה, הרב ידיד, הרב, זה גרם לזעזוע הגדול בקהילה. כולם מזועזעים איך הפטירתו של גדול הדור. אני מבקש, תן לי מסר, אני רוצה להעביר את זה לציבור. מה המסר? אמרתי לו, תגיד לציבור שלך בשבת, המסר שלנו הוא שאדם יהיה לו בנים תלמידי חכמים. זה למעשה היה שאיפה של מרן האבא, וזה היה המוטו שלו. זה הקו שלו בכל השנים, במשך עשרות עשרות בשנים, כאילו ביץ תורה. הוא נתן שיעורים לבעלי בתים, אנשים פשוטים ביותר, בעלי בסטר במחנה יהודה בן בוכרי. מה הייתה המטרה שלו? שהם יקחו את הבנים שלהם לישיבות, שהבנות שלהם יקחו בחורי ישיבות, יקחו ברכים. אם לא הבנים אז הנכדים, שיהיו בני תורה. זה הייתה השאיפה שלו. במשך עשרות בשנים נחדו לדבר הזה. רבותיי, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. להתחזק בזכות הרבים. המנוח, עושים משלו, הוא הרבה זכות הרבים. הספקתי לשמוע כמה דברים מהבנים, מהמקורבים. הוא עשה הרבה חסד. הוא עשה הרבה למען הכלל. זה אהבת ישראל האמיתית. לא לדבר בפה, אני אוהב את ישראל, אוהב את ישראל. אהבת ישראל האמיתית היא שאני דואג לכל אחד ואחד, גם מבחינה רוחנית. לא רק מבחינה גשמית, לתת לו אוכל. עכשיו הייתי פה בהרצליה, במקום הקודם, לא יודע איך זה נקרא, והיה שם ראש העיר, אתה שם, ראש העיר שלכם. היה שם, והוא אומר, מספר לי, הוא מדבר שם לפי הציבור, מספר שהוא מחלק סליחות, מחלק תנורים, הוא גם שלח לצפת תנורים, כל הכבוד לו, שהוא הולך ופועל. אז התפעלתי דבר אחד ממנו, שהוא אומר לי, ראש העיר אומר לציבור, אני נגד תחבורה ציבורית בשבת, אני רוצה שהרצליה יישמר צביון היהודי. פעלתי ממנו, למה? כי אני בחודשים האחרונים רוצה להיפגש עם כל מיני השערים, שרים, ראש הממשלה, רוצה. לפני כן הייתי בישיבה, הייתי בעסק איתם. רגע שהלכנו לרבנות, חייב להיפגש איתם. פגשתי כמה ראשי ערים, ביניהם יש כמה כאלו, הם רחוקים כל כך מהתורה, רחוקים כל כך מהמצוות, אין להם שום הבנה. אומר לי ראש עיר אחד גדול, אני אגיד את שמו. אומר לי הרב, למה לא יהיה תחבורה ציבורית בשבת? אתם לא רוצים לסרוע, אל תסרעו, אבל צריך שאתם רואים את זה בשבת. חמבים בתקפות. אני לא יודע, אני אענה לך, אל תשמע אותי גם בדקות. כי הוא חסס הבנות, אני צריך לתפוס אותו, שישמע אותי. תשאיר כמה דקות ואני אסביר לך. לא תשמע, תראה. 2000 שנה, מאז חורבן הבית, עד לפני למעלה מ-100 שנה, פחות או יותר, ארץ ישראל הייתה שובבה. מה היה בארץ ישראל? היה פה יהודים? היה כמה קהילות בצפת, כמה קהילות בטבריה, בחברון, בירושלים, לפני פחות מ-800 שנה, היו שתי יהודים. ככה רמב"ן מעיד. כמה היה בירושלים? צבעי אחד ועוד נגר אחד. זה מה שהיה בירושלים, שתי יהודים. ארץ ישראל הייתה שובבה. תראה היום, איך ארץ ישראל פורחת. הוא חושב כמה יהודים יש בארץ, קרוב ל7 מיליון יהודים יש כאן בארץ. איך כבישים, גשרים, בניינים, היום מגבים היעילים. איך זה כך? היה 2000 שנות גלות, ועם ישראל יכולה צריך למחק, היה צריך לשכוח מעם ישראל, ואמרנו. ככה בעם ישראל היה פוזר ופורט בין העמים. נמצאים בגרמניה, נמצאים בפולין, נמצאים בעיראק, בפרס ומדי, סוזרים בכל העולם כולו. אז מה, איך ככה פתאום? תוך כמה עשרות שנים התאספנו פה למדינת ישראל, ארץ ישראל, הקמנו מדינה. איך לשמר? מה הדבר שאמרנו? מה נתבוננו עם הגויים? הם רוצים להתחתן עם הגויים, הם התחתנו איתנו, וגמרנו, נשכח עם ישראל. נשמרנו. איך נשמרנו? תב וחתנו מכל העמים, איך? על ידי התורה הקדושה. התנ"ך, זה מה שאמר עלינו. לא, ביאליק, עם כל הכבוד, עולה אחד העם. למה אמרתי אחד העם? אותו ראש עיר, בשיחה שדיברתי איתו, הוא אומר לי, אני פעל מאוד בפתגמים והמאמרים של אחד העם. מה? זו דוגמה, אמרתי לו, מה? ואתם הרבנים לא יודעים אחד העם. אני יודע אחד העם. מה אתה תגיד? דוגמה, מה? וכתוב, אומר, תודה רבה. אומר אחד העם, אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? אתם יחבר, זה אחד העם, זה דוקי אבות, מה אתה אומר לי אחד העם, זה דוקי אבות, אה באמת, דוקי אבות? לא ידע, אז כן, לא ידע. ואני מסביר לו, לא אבות, אבל אתה תשמע, עם ישראל זה לא ככל העמים, עם ישראל זה עם מיוחד, שבמשך 2000 שנות גלות שמענו על עצמנו. הנה, ברגע שקראו לנו לארץ ישראל,
מיד כולם נקבצו בעולם. מה שאמרנו בתורה? תל אביב או צליה או רמת גן, זה לא כמו אוסטיה, וינה וכל המקומות האלו. זה משהו אחר לגמרי. צריך לשמור כאן במדינה ציבורית יהודית, צריך לשמור כאן. שלא יהיה תחבורה ציבורית בשבת, שזה ייראה שבת במקום הזה, ולא יהיה כמו יום חול. ושמע אותי, מה אני מקווה מה שאתה אומר? מה דיברתי עם אחרים, צריך למרוח אותי, אני שמח שכזה אומר לי דוגרי. מה אתה לא כיף, איך את צריך להיות? אדם עצור שיהיה אחד בפה ואחד בלב, לא, כן, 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 ואחר כך עשה לו. לא, צריך לדבר דוגרים, בצורה יפה, בצורה עדינה, להגיד את האמת. ויגבל ליבו בדרכי השם. עצמם המתן להיות גאים. ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו, נתן לנו תורת אמת, חיי עולם נתן בתוכנו. כמה אנחנו צריכים לשמוח, ברוך השם, זכינו להיות עם הנבחר. אתה וחתנו מכל העמים, עם הנבחר מכל העמות. זכינו, הדבר הזה. יש מערב מפרד, הוא חוקר, חקירה פילוסופית. עם ישראל זה עם ככל העמים, וזו חוכמה מיוחדת. או עם ישראל זה בריאה לפני עצמה, דבר לפני עצמו. מה זה עם ישראל? הוא לא אומר משל למה דבר דומה. יש לנו חי מדבר, חי ביתי מדבר, דומם וצומח. ארבעה דברים, נכון? למה ארבעה דברים? חורה שלוש. חי מדבר, חי ביתי מדבר, דומה וצומח זה אותו דבר, מה ההבדל ביניהם? אבן ופרחים, מה ההבדל ביניהם? דומה וצומח. למה אמרו ארבעה דברים? ולא, תיקח עציץ, תוציא את העפר מן העציץ, האם הפרח יישאר כמות שהוא? ככה, דומה? לא, הוא ייבול, הוא יתייבש. מה אתה רואה מכאן? שהדומה זה בריאה בפני עצמה, והצומח דבר בפני עצמו. זה שתי דברים נפרדים, אומרים האשכנזים, צדים, שתי דברים נפרדים. זה דומם וזה צומח. ככה עם ישראל, כל אומות העולם. זה לא עם עם איזה חוכמה. יש לכל אומה, יש להם איזה חוכמה. להבדיל, למוסלמים יש להם את הקוראן. לנוצרים יש להם ברית החדשה. אלה לפי הדלות, עם ישראל תורה קדושה. זה לא שיש לנו איזה חוכמה. אנחנו, כל מהותנו, כל הווייתנו, זה על ידי התורה הקדושה. בלי זה אין שום זכות קיום לעם ישראל. לפי זה מפרשים, השבוע תוספות בספר שבת, בדף בחטא עמוד א', וכתוב בגמרא כך: מהי דכתיב והתייצבו בתחתית ההר? מלמד שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר סיני כגיגית ואמר להם לעם ישראל, אם תקנו את התורה מותר, ואם לאו, לא רוצים, כאן תהיה קבורתכם, עכשיו מיד הר סיני יפול עליכם ואתם תמותו מיד. לא עליי ברירה, בפיקוח נפש. בסדר, מסכימים מסכימים, קילו את התורה. תראה הגמרא, תוספות במקום שואלים, למה צריך להכריח אותה? הם אמרו, כל אשר מצווה השם, נעשה ונשמע. תיקח ילד קטן, בוא, תיקח סוכריה. הוא רץ, הוא רוצה סוכריה. לא תראה לי לכוח, תיקח, מה אתה מכריח אותי? אני אומר שאני רוצה. עם ישראל אמרו, נעשה ונשמע. עם ישראל הסכים. צריך להיים עליהם, אם נעם כאן תהיה גבורתכם. יש פה רעיון, אומר המהר"ל מפראג, יש פה רעיון. עם ישראל שלא יחשוב שאנחנו ברצוננו הסכמנו לקבל את התורה, ברצוננו לחזור בנו, לא מסכימים. אחר מחרתיים נעשה מחירות חוזרות, כמו שעושים בית שמש, ונחזור בנו, אני לא רוצים את התורה. נעשה הצבעה, לא רוצים את התורה. אפשרי דבר כזה? לא. ואם לאו, כאן תהיה גבורתכם. האיום הזה בא להראות לנו שכל זכות קיום של עם ישראל, משך כל הדורות, זה יהיה רק על ידי התורה הקדושה. בלי התורה הקדושה אתם תקלו. וכותב תלכו, אז יש לכם כל השכר. ואם לא חס ושלום, כל הדברים האחרים, חס ושלום. המהות של עם ישראל זה התורה. אומר הרב סעדיה גאון, אין אומת ישראל אומה אלא בתורותיה. אנחנו אומה, עם ישראל אומה איך? על ידי התורה הקדושה. אשרינו ראשי חלקנו שזכינו ברוך השם להיות קרובים בתורה, לעסוק בתורה, ללכת לשיעורי תורה, לזכות את הרבים, דבר שלא כל אחד זוכר לזה. הולכים ברחוב, רואים ילדים וזקנים, נערים על הברזלים מסתובבים, או תוכלו תל אביב, תראו, כל אחד זוכר לדבר הזה, לא כל אחד זוכר לזה. אתם זכיתם ברוך השם, שתושבים ועוסקים בתורה, אבל אל תסתפקו בזה, אנחנו בסדר. אנחנו באים לשיעורי תורה, יש לנו בנים לומדים לתלמודי תורה, לא תסתכלו רבותיו, לכו ותפיצו, לכו ותעשו עוד תעודות כאלה וכאלה, לעבוד חיילים בתורה, תשפיעו על השכנים שלכם, תשפיעו על החברים שלכם, על קרובים שלכם. הרי אין משפחה כמעט, שאין לעשות קרובי משפחה, שהם לא דתיים, יש דבר כזה.
מרן, זכר צדיק לברכה, מילה לגדול ממנו, גדול הדור, יש לו כמה חלק מהאחים שלו, חלק מהשפחה שלו, שהביא אותי, וצריך לקרב אותם, צריך ללכת, להחזיר אותם, לראות להם את המתיקות שבתורה. אתם מסכנים לילדים של דבר, החילונים, עמדו בבית הספר החילוני, תראו, גברו בית ספר, פסוק שמע ישראל, מסכנים לילדים. יש למעלה מיליון ילדים, לצערנו הרב, נמצאים בחינוך חילוני, שלא יגיד בתורה ולא מצוות לשום דבר. כל הסדר זה הכל תקסים. מראים להם בבית ספר מה זה לולב, מה זה סוכר, טוב, נו. אבל משהו, הסבר הגיוני, משהו, להסביר להם דברים, להעים להם את התורה, שום דבר. צריך למשוך אותם. צריך לקרב אותם בתורה רבותיי. זה הדרך. וזה מה שהמטרה של ההילולה. ההילולה עושים להראות מה הדרכו של המפטר, כמה הוא זיקה את הרבים, כמה הוא עשה למען הכלל. אנחנו נעשה גם כן למען הכלל. שלא כל אחד יש שלום על האנשים, מספיק לעצמו, על הידד לאחרים. אנחנו נמצאים עכשיו בתוך השנה של מרן האבא. אני רוצה לומר לכם, תראו מרן האבא, זכר צדיק לברכה, כמה שהוא אוהב ללמוד תורה, עם כל המסירות שלו לתורה, והיה משתעשע בתורה, ונהנה ללמוד תורה, היה מסיק מהלימוד שלו, והיה הולך לתת שיעורים, בעלי בתים, דרשות, כל ערב מקום אחר. אני לא זוכר את האבא, כשהיינו צעירים, גם אחרי זה, לילה אחת, אני לא זוכר אותו בבית, אין דבר כזה. כל לילה תראו אותו במקום אחר. כשהיה רב ראשי תל אביב לפני קרוב ל-50 שנה, היה פה רב ראשי תל אביב. כל לילה היה שתיים ושתיים מקומות לנו, בקביעות. וזה אחד שאוהב ללמוד. אחד שהוא בטלן, לא אוהב ללמוד תורה, תן לו שילך. פשוט בארץ הוא מתהלך בה. תהיה פעם הרצליה, תהיה פעם בנתניה, כל פעם מקום אחר, תהיה. הרב לא אוהב ללמוד. הוא היה משתעשע בלימוד. אני זוכר כשהיה לומד וכותב תשובה בבי עומר, היה שעות, שעות, יושב, אי אפשר להפסיק אותו בלימוד. שעות. הוא גמר ללמוד, תראו אותו פתאום מנגן שיר, שיר המעלות, זכאי לארון ולפי מידותיו, היה מנגן, עושה מקם עג'ה, מקם סיגה, הוא היה שמח, כי פיקודי השם ישרים ושמחי לב. התורה משיבת נפש, התורה משמחת את האדם. כמה הוא היה נהנה מהתורה, כמה הוא היה משתעשע בתורה, עם כל זה. סגר את הספר והולך לזכות הרבים. לפני שנתיים בערך התפרסמה תמונה בעיתונים, בכל העיתונים. אני הייתי באותה תקופה באמריקה. ושם הגבירים הראו לי עיתון באנגלית את התמונה הזו. בוא תראה, תראה איזה תמונה. מה התמונה? ראש הממשלה, נתניהו, הוא הגיע לבית של מרן, לא דבר אותו באיזה עניין. מרן היה מבין, שולחן ערוך גדול פתוח לפניו, היה מסתכל ללכות חלה, ביורי הגרוע מבינה. קטע קשה, מה יהיה? ראש הממשלה הגיע, אבל הראש הוא לא בספר. הוא בא פמנדה, לא מגיע לבד. שומרי ביטחון, הצלמים, העיתונאים, כתבים, כולם באים, מצלמים, עושים רעש, מפלשים, וישמע חרט הוא רעש גדול. הרב הראש הוא לא בבין, שום דבר. אחד העסקנים אומר לו לראש הממשלה, אני אגיד לרב שהגעת? לא, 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 תן לי לראות את זה. מחזה כזה אני לא רואה כל יום. ודאי, איפה יראה מחזה כזה? אצל הרשע הזה לפיד? איפה יראה מחזה כזה? אה, עמד שם כולו, הטיפה הוא מוחק. וואי, איזה יופי. רבותיי, הוא עמד שם כמה דקות. והרב שקוע בלימוד, איזה רעש היה בחדר. איזה דיבורים, כלום, הוא לא מגיש. עד שאחי הצעיר, ראה סוף הדבר. חמוד שעה יכול לעמוד פה. רק ככה ניגש למרן, חזרה, ראש הממשלה הגיע. אה? ראש הממשלה הגיע, אה? ברוך הבא, ברוך הבא. הוא אומר כמה דקות פה, מה? ברוך הבא. זה מראה כמה אדם נהנה מהתורה. שקוע בלימוד, הוא לא יכול, לא יכול בלי זה. כל לילה, כל לילה. הוא תראה שאני לומד עד שעה 2-3 בלילה בהתמדה. כל משך עשרות בשנים. רבותיי, מאז שאני זוכר את האבא. עשרות בשנים, עד אמיו האחרונים. כל הזמן, תורה, תורה. איך אני משתעשע בתורה. היה מתקשר אליי לפעמים ב-2 בלילה. לא הייתי עונה לו מהר, הוא היה צועק עליי. מה? לקחת לישון בשעה 2? מה, אתה בקלן? שעה כזה יושבים? תראו איזה מבט, תראו איזה מבט. 2 בלילה. מה אתם יושבים? תמיד חכם, רב, זה יושב דימון. לפחות עד 3 בלילה יושב דימון. זה היה אבותו שלו. זה היה הנאה שלו בחיים. אין כמו הנאה של התורה. פעם אחת נסעתי איתו למקסיקו. לפני כמעט 40 שנה. 40 שנה. היה בניסן, תשעים למדלת. נסענו למקסיקו, הצטרפתי איתו, היה בין הזמנים. ישבתי לידו, הביא דפים איתו. הוא רוצה, הספר שהוא רוצה להוציא לאור, הוא רוצה לעבור על זה.
עוברים יחד, אני והוא, בשביל אחד השני. האמא הרבנית ישבה בסוף. אבל קנו לה כרטיס מהלכה הראשונה, היא ויתרה. לא, שם אתה ליד האבא, רוצה לומר איתך חברותה. מי יושבת בסוף? מי שעשה מחוץ לארץ, יודע איזה הבדל שיושבים בחלקה הראשונה, שיושבים מזנה במטוס, יותר שמונה בארץ. היא ויתרה, של התורה של הרב. ישבתי עם הרב ולמדנו בנסיעה, כל הטיסה. הגיע הרבה של האוכל, כמה דקות חתכתי לו את העוף, סדרתי לו את זה, הוא אכל, דבר לאכול, חזרה. כולם סוגים את הטריס של המטוס, ונרדמים, שני, שמים את הכיסא, עושים את זה כמו מיטה, ושום דבר. בא אצלו הרב גרוסמן, הוא היה איתנו בנסיעה, הרב של מגדל העמק. בא אצלו כבוד הרב, ונוסק את הכיסא, סדר את הכיסא, ולא, שלמה. אתם כולם, הכיסא מסדרים אותו, שיהיו שניים, החלקה הראשונה, תעזור אותי, לא. ישב ולמה. יש בספסל שלושה מקומות. ישב אותנו בספסל, וגביר גדול, קראו לו משה רייכמן. זה מטורונטו, בקנדה, קנדה. כל הטיסה, מסתכל עלינו, מסתכל, כשירדנו בשדה התעופה, הוא קורא לי. אני מבין שאתה הבן של הרב. אמרתי לו, כן. אמרתי, תראה, נסעתי בבני רבנים גדולים, רבי גדולים, עם אדמו"רים נסעתי, אנשים מפורסמים. מחזה כזה מעולם לא ראיתי. כשאדם עולה למטוס, מסך 10 שעות, כל הזמן לומד, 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 עושה הפסקה, תשאל קצת, שום דבר, רק לומד, לומד. לא, הייתי רבי רבנים עשיתי, רבי גדולים. הוא אמר לי שמות, אני לא רוצה להגיד את השמות שלהם. אבל הוא אמר לי שמות שגדולים ומפורסמים. ואף אחד לא מתנהג ככה. אתה רואה מה זה גדול אמיתי, איך הוא אוהב את התורה, לא יכול להפסיק מהתורה, באהבתה יש גט תמיד. הוא כל כך אהב את התורה, כל כך שקוע בלימוד, אתה רואה אותו, סוגר את הספר, הוא הולך ערב אחד לכאן, ערב אחד לכאן, ערב אחד לכאן. למה? אהבת ישראל, אכפת לו מעם ישראל. אני סיפרתי, בהרצליה, פה שהייתי במקום הראשון, אלול תשכ"ט, נפטר אז, הרב יוסף שלמה קהלימן, עוד ישיבת פולוגית. אבא היה אז רב ראשי תל אביב. הוא הלך לגויה. אני הייתי נער צעיר, הלכתי עם אבא לגויה. היה שם הספדים ביידיש. הרב שך דבר ביידיש. הרב אוזובסקי דבר ביידיש. אבא לא יודע יידיש, לא יודע ערבית, לא יודע יידיש. אבא עומד שבא, להגיד משניות בעל פה, כסדר. ברכות, שבת, עירובים, פסחים, משנה אחרי משנה. הוא משמיע לאוזנו וגם לאוזני, שגם אני אשמע. כל המשניות, בצורה מסודרת, שעה שלמה, ספיק כמה סרטות, כל מילה מילה בצורה מסודרת, מדהים. טוב, נגמרו ההספדים, תנו לאנשים ללכת בלוויה. אני מסתכל, אני מתונה, אני אומר לאבא, אבא תראה, כולם אשכנזים, שלי אומרים, כן? אבל כולם אשכנזים, איפה הספרדים שלנו? איפה? תראה, כולם, תראה, אלפים, אלפים, מבוא, הולכים בלוויה, כולם אשכנזים. מרן מסתכל עליו ואומר לי, תשמע, יבוא זמן, שם יעזור, גם לנו הספרדים יהיה ככה. לא בלוויות, אבל יהיה ככה הספרדים. זה חזון, חזון. הוא חזה לפני 45 שנה, חזה ברוח קודשו, גם הספרדים יהיה ככה. רבותיי, היום זה יתקיים בנו. הנה הם באים, לא רעב הלחם עצמה למים, כי ישמע דבר השם. היום רואים את זה. כמה יש בני תורה, כמה יש לומדי תורה אצלנו הספרדים. מה שלא היה לפני 40-50 שנה, זה לא היה הדברים האלו. היום אני חושב כמה אנשים אוהבים תורה, כמה רוצים לשמוע עוד הלכה ועוד הלכה, כמה שואלים שאלות, מה עדים בזה, מה עדים בזה, דקדוקי הלכה, אנשים שואלים. אתה רואה בתוך השאלות שלהם, שהם יודעים, שהם נולדו, רק יש להם ספק באיזה פרט מסוים. ברוך השם, אשריהם ואשריכם, אשריהם ישראל, זה לא הדבר הזה. וזה מה שמרן תמיד היה עובד, אצל הציבור הבעלי בתים. הולך אצלם, תשמעו את הבנים שלכם תלמודי תורה, תשמעו אותם בישיבות קדושות, תגדיל תורה ויעדים, זה הייתה המטרה שלו. זה כל המטרה שלו היה בחיים. ואני חושב שזה דבר המאחד שיש, גם עם הנפטר שעוסקים עכשיו בשבילו, שהוא דאג לכלל. מרן דאג לכלל, וגם הוא דאג לכלל. רבותיי, נלמד מדרכיהם של גדולי הדור, מזקנים מתבונן. לא מדרכיהם, וזו מטרת ההילולה שעושים. מה המטרה? המטרה היא כמו שהם דאגו לכלל, כמו שהם עסקו בתורה, כמו שהם עסקו במצוות, בגמילות חסדים, גם אנחנו נעסוק בתורה, בגמילות חסדים, ורק נזכה את הרבים. כל אחד בידו השירות, כל אחד יכול לזכות את הרבים, לשכנע את השכנים, את החברים, את המשפחה, כמו שאמרתי. לשכנע אותם, כי נר לאחד, נר למאה. מעט מן האור, לא חייבים מן החושך. אני מברך את הציבור היקר.
יהי רצון שתעלו מעלה מעלה בתורה, בירת שמיים. שיהיה לכם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם. בזכות התורה הקדושה, תתן עליכם אלף הנוגב. בבירות איתנה, ורב עליה, לאורך ימים ושני, ותרבו נחת כל הצלחת הצלחת. ותזכו לבנים תלמידי חכמים. תזכו לחתנים תלמידי חכמים. וכל בנייך ומודי השם. שיהיה לכם ברכה והצלחה, שלום וכל טוב. Thank you.